הסרטון השני ביחידת המבוא, שכולל את שלושה סרטונים, אנחנו בעצם ממשיכים בדיוק מהמקום שסיימנו בסרטון הקודם. ראינו ממש בקצרה איך נולדה בכלל ההרמוניה, וניסינו להגדיר איכן או מתי ואיפה נולדה ההרמוניה הטונלית המז'ור מינורית. אמרנו שהיא בעצם צאצא או תולדה של שפה קודמת מודלית, שהיו בה כמה מודוסים ומתוכם צצו ועלו שניים, נעלמו פחות או יותר אחרים, ונוצרה שפה מורכבת, שפה מוזיקלית עשירה וחדשה ששלטה בעולם המוזיקה המערבית האומנותית לפחות כ-300 שנים. כלומר, לאורך כל התקופות המרכזיות שאנחנו לומדים גם בתרבויות המוזיקה, ברוק, קלאסיקה, רומנטיקה, כמעט לכל אורך התקופות האלה באופן בלעדי ואצל כל המלחינים ובכל הסגנונות, אנחנו רואים בעצם את השפה הזאת, השפה הטונלית המז'ור מינורית. הפרילוד הראשון של באך נחשב לדוגמה מייצגת ומאפיינת של השפה הזאת, הטונלית. אבל בעצם באך הוא מלחין מתקופת הברוק הידוע. ואמרנו שהשפה הזאת המשיכה גם ברומנטיקה ובקלאסיקה. אבל אנחנו יודעים שברומנטיקה ובקלאסיקה הסגנונות המוזיקליים הם שונים. אז מה בכל זאת מאחד את הדברים? אז אנחנו יכולים לחשוב על זה באמת כמו שפה. גם שפה, שפת דיבור שאנחנו מכירים, היא מתפתחת. נוספות למילים, אוצר המילים גדל, משתנה, יש ביטויים שמגיעים, ביטויים שנעלמים, יש לנו, התחביר שלה לפעמים יכול גם להשתנות. אז ככה גם השפה הטונלית. כלומר, יש לנו מצד אחד דברים שמאפיינים אותה בצורה מאוד בסיסית, מצד שני, יכול להיות שאנחנו נגיד שמהלכים מסוימים, להגיד, אולי זה מהלך שמאפיין את באך יותר מאשר את שוברט נניח, ואולי מהלך כזה, הוא מאפיין אולי את שוברט יותר מאשר את באך. מה שבעצם אנחנו מנסים לעשות, ואולי כאן יש לנו תשובה ראשונה למה קורה בשיעורי הרמוניה, אנחנו מנסים למצוא איזשהו מכנה משותף לכל השפה הטונלית, המז'ור מינורית הזאת. כלומר, אנחנו מנסים לראות מה הבסיס שמאפיין את השפה הזאת מעבר לסגנונות הרבים שבה. עברנו פה על ארבע דוגמאות מתוך הרבה הרבה מאוד אחרות, מה משותף להם? הם כולם בשפה אחת, אבל הם בסגנונות שונים. כמובן שהם בסגנונות שונים, כי הסגנון של באך מתקופת הברוק שונה מהסגנון של מוצרט בתקופה הקלאסית, ששונה מהסגנון של שופן בתקופה הרומנטית, שבטח שונה מהסגנון של החיפושיות במאה ה-20. אנחנו רוצים לפענח את הסודות של השפה הזאת. אנחנו רוצים לגלות מכנים משותפים לסגנונות השונים הכלולים בה. אנחנו רוצים להציג ולנתח את אוצר המילים. מה זה אוצר המילים? למשל, אקורדים. למשל, להגיד, כן, זה באוצר המילים שלנו. זה אולי לא. ומה זה התחביר שמאפיין אותה? התחביר זה החיבור של האקורדים. למשל, ש... הנה, זה אוצר המילים. יש לנו פה שלושה אקורדים שונים, שאחד מהם גם חזר. החיבור ביניהם הוא גם חיבור שמאפיין את השפה הזאת. אז בתחילת המאה ה-20 קוראים דברים חדשים. אנחנו ככה נטעם מהם, וגם אחרי שנטעם מהם אנחנו נבין שהם לא חלק מהשפה שלנו, אפילו שכראוי לזכור, שתמיד כשהם מתפתחים דברים חדשים הם תולדה של דברים קודמים.
שמענו קצת טעימות מהרמוניות אחרות, הרמוניה של המאה ה-20, כמעט כל היצירות כאן בעצם הם מתחילת המאה ה-20. משהו קרה בתחילת המאה ה-20, שפות הרמוניות נולדו, חדשות, אחרות, קסומות, נועזות, לכולן יש איזשהו קשר, כמובן להרמוניה שקדמה להם, אבל בכל זאת אנחנו יכולים להגיד, השלטון נגמר. התקופה שבה ההרמוניה הטונלית שאנחנו בה נעסוק, מתחילה פחות או יותר ב-1600, השלטון הבלעדי מסתיים ב-1900, אבל גם במאה ה-20 היא ממשיכה. לצד הרמוניות אחרות שראינו כאן ושמענו קצת טעימות נגיעות מחלקן לפחות. ובזאת אנחנו סיימנו את הסרטון השני ביחידת המבוא, ובסרטון הבא אנחנו קצת נדבר על התכנים כבר, על התיאוריות של ההרמוניה, כפי שהתחילו להתפתח אצל הוגי ההרמוניה, התיאורטיקאים הראשונים.